בלד על השיער ארוך, מילים יהודה עמיחי, כל הריקוד הבן ברגל שמאל, הבת ברגל ימין, שני צעדים, סובב, שתיים, שלוש, ממשיכים לחוז את היד במותן של הבת, אנחנו עושים משקל, משקל, והבת מסתובבת שמאלה בשלוש, אחת, שתיים, שלוש. נפרדים, אחת, שתיים, שלוש, ואחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, שהבת שמה את הידיים על הכתפיים של הבן, משקל, משקל, ומחליפים מקום תוך כדי הרמת רגל, הבן בחוץ, הבת בפנים, להתחיל את הריקוד מההתחלה. שני צעדים, סובב, שתיים, שלוש, משקל, משקל, נפרדים, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, אחת, שתיים, ושלוש, ארבע. ברצף אנחנו עושים בין בשמאל ובת בימין, שני צעדים, סובב, שתיים, שלוש, משקל, משקל, נפרדים, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, מחליפים מקום להתחלה. שני צעדים, סובב, שתיים, שלוש, משקל, משקל, נפרדים, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, ושימו לב פה, בהחלפת מקום ישר עוברים לסיבוב. אנחנו עושים משקל, משקל, החלף, מקום, ישר עוברים לסיבוב הבן שמאל הבת ימינה. סיבוב שתיים, שלוש, וסיכון שתיים, שלוש, יש לנו אחיזת ידיים. עלייה לאחור, משקל, משקל. צד שני אותו דבר, סיבוב שתיים, שלוש, סיכון שתיים, שלוש, עלייה, שתיים, ומשקל, משקל. נחבר את זה עם החלק הקודם, כשהבן סיים בחוץ, אנחנו עושים משקל, משקל, החלף סיבוב, סיבוב שתיים, שלוש, סיכול שתיים, שלוש, עלייה, שתיים, ולצד שני, סיבוב שתיים, שלוש, סיכול שתיים, שלוש, עלייה, שתיים, ושוב נפרדים, אחת, שתיים, שלוש, צעדות תימניות, צעדה תימנית, צעדה תימנית, פנים לכיוון ההתקדמות, אנחנו עושים צעדה תימנית, ושני צעדים איטיים, הצעדה התימנית היא גדולה, צעדה תימנית, שני צעדים. בשני צעדים הבן עובר לפני הבת, תוך כדי שהוא מסתובב ימינה, הבת עוברת אחרי הבן, הבן מעביר את היד על השערות של הבת. אנחנו עושים צעדה תימנית, אחת ושתיים, צעדה תימנית בפעם השנייה, והבן עובר אחרי הבת. פעם ראשונה עובר לפני הבת, פעם שנייה עובר אחרי הבת, בפעם הראשונה הבן מעביר את היד על השיער הארוך של הבת, ובחזרה הבת מעבירה את היד על השיער הקצר של הבן. תסתכלו שוב, צעדה תימנית, אחת ושתיים, צעדה תימנית, אחת ושתיים. נחבר את כל החלק האחרון מהקטע של נפרדים, אחת, שתיים, שלוש, צעדות תימניות, צעדה תימנית, צעדה תימנית, צעדה תימנית, אחת ושתיים, צעדה תימנית, אחת ושתיים, ומתחיל את הכל מההתחלה. רגולך כשבא למחנה שערה נשאר ארוך ובלי מענה אינני שומעת אותך ברעש הגובר שערך ארוך נערה שערך הקצר כל הקיץ התאמנו פרחים לפרוח בתוך האדמה הסברנית וצברו כוח חזרתי אלייך אבל הייתי אחר שערך ארוך נערה שערך הקצר הרוח שברה את העץ העץ את הרוח היו להם הרבה אפשרויות ומעט זמן לנוח הגשם יורד, בוא הביתה מהר שערך הארוך נערה, שערך הקצר כל הקיץ התאמנו פרחים לפרוח בתוך האדמה הסברנית וצברו כוח חזרתי אלייך, אבל הייתי אחר